של היממה האחרונה ב-12. במקום החמישי, תיעוד הזרזירים מישראל שסחף את כל העולם. שימו לב לתמונות המרהיבות הללו שתיעד הצלם הישראלי אלברט קשת בבקעת הירדן. הוא בכלל יצא כדי לצלם צמחי בר, אבל להקת זרזירים שהופיעה לפתע בשמיים גנבה את הפוקוס, והתמונות המדהימות האלה, תראו איזה וואו. יופי, שודרו ביממה האחרונה בכלי תקשורת בכל רחבי העולם, מניגריה ועד פינלנד.